אהלן צופים יקרים, כאן רז, ואני משחק בשרתי פיקסל עם חבר שלי, אלון. תגיד שלום. אני בולון. ואנחנו משחקים במה? אתה צריך להגיד את זה. בבילד בטל. פאק. פאק יו. פאק. מה אתה חושב לבנות? אומרים לך לבנות. מה לבנות? אבל איך בונים זחל? אני בונה בית, הדבר הכי קל. רגע, שנייה. וואי, זלג. טוב, אז באיזה צבע זחל? ירוק, נכון? כן. לא יודע, נראה לי. טוב. בוא נעשה משהו יפה, דומה לנחש. יואו, זה באסה. זה לא עובד. אוקיי. עכשיו מה זה שש ועוד? כן, אופה. טוב. יוצא לי פה משהו לא פרופורציונלי, אז אני צריך להעריך אותו. מה לעזאזל זה? לעזאזל! לא! fuck's sake. זה שמן כל כך. איך אני אספיק לבנות את הבית הענקי הזה? למה בית? לא יודע, זה הדבר הכי קל. שתי דקות. בוא נראה מה אחרים בנו בינתיים. פאק, מה? אני לא יכול לעלות יותר? זהו? זהו? פה אין אף אחד. פה אין אף אחד. 2 דקות! זה כלום, זה קצת. או הרבה, תלוי מה אתה בונה. מה אני יכול לבנות פה? בית כלא! וואי! זהו. לא. דקה אחת בשביל לבנות בית כלא. זה הדבר הכי גרוע. רגע, אז אתה בונה זחל? כן. כתוב לך, אתה צריך לבנות זחל. אתה צריך לבנות מה שבונים לך. כאילו, מה שאומרים לך לבנות. תבנה זחל, תבנה איזה קו אחד, לא יודע. אני בונה בית כלא ב-30 שניות. למה? לא יודע. טוב, נראה לי זה יהיה פייל. בגלל שזה לא זחל.
פאק סיי. 10 שנות 9, 8, 7. פשוט לבלגן פה וזהו. קושקוש בלבוש. ייי! לא! ווטינג, זהו. מצביעים. וואו. איזה דבר יפה. אני אוקיי. נותן לזה גוד, כי זה יפה. סתם. לא יודע, אני אוהב את זה. לא שזה כלום. זה לא זחל. סופר פופ. מה זה? זה זחל יפה. או, זה יפה. אני שם לך לג'נדרי. זה יפה. פתאום מישהו בונה לי דבורה. וואו. דיימונד! The fuck. מה זה? זה שלך. אני אשים לזה לג'נדרי כדי שינחם אותך, ינחם אותך. 0, סתם. לא! what the וואו, fuck. זחל ענקי. יואו, זה יפה זה. זחל משתלט. זה די יפה. הוא משתלט על העולם. לא. כמו קינג קונג. מה זה? מה זה גרב? סוג של... אני אשים לזה אוקיי, כי הוא עדיין יתאמץ. אני שם גוד. ומה זה? אורלי, מה זה קשור לזחל? לא יודע, מה? הוא שם את הדגל של צרפת. וואו. ויבה לה פרנס. טוב, סופר שמתי פופ. אוקיי. או, זה שלי. לג'נדרי. וגם אני שמתי. אני לא יכול לשים להצביע עליהם. אונר, מי זה? מה זה זחל הזה? איזה מגניב, אפשר להיכנס. אי אפשר להיכנס. חבל. טוב, אני שם לזה... אני שם לזה אוקיי. שמתי... מה זה היהלומים האלו? לא יודע, נראה לי על משהו שטוב. אמרו לי, או, זה ניצח. איזה יופי. your score is 45. אני 65. זכיתי מקום שישי, איזה מקום זכית? אני 35. לא, איזה מקום זכית? לא, אני לא יודע. לא, היה כתוב לך שם. לא טוב, זוכר. בוא נעשה עוד משחק. לא, אין לי כוחות כזה. נו, לא, עכשיו אתה תבין איך זה. טוב, עכשיו אתה תבין. לעזאזל. עוד הפעם הראשונים? כן? אז תעשה קאט. כדי שלא יראו את כל הקטע הזה שאנחנו מחכים. תחתוך את זה בעריכה. למה נראה לך? כבר התחלנו, לא הספקתי אפילו. לא הספקתי לעצור, מה זה משנה? טוב. מה לבנות? פיינאפל. הדבר הכי קל. טוב, בוא ניקח צמר אדום. נבנה תפוח ירוק. אוקיי. אבל אננס בצבע צהוב. אננס, נכון. וואו, אני חושב שאני יודע. אננס. פשוט עושים את הבית של בוקסוג. אבל אננס הוא בצבע צהוב, לא? אז איך הוא כתום? כתום. נו, כי אננס גם כתום, יש כל מיני אננס נוסעים. לא זוכר איך נראה אננס. איך אתה לא זוכר? לא יודע, אני לא אוכל הרבה, אני לא אוכל אננס. גם אני לא אוכל אננס. אוקיי, דבר ראשון. בואו פשוט נעשה ככה. אני עושה את זה מלבני. כמו קקטוס. עכשיו אפשר לשבור את זה. משהו כזה בערך.
כיוון. טק, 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 טק. לא. זה בסדר, עכשיו שנעלה את זה ככה. פאק. והנה אננס. יצא לי דווקא טוב. אוי, יצא לי דווקא טוב אננס. חבל שאי אפשר לראות מה אחרים בונים. אוי, נתקעתי. לא, נתקעתי. למה? כדי שתעתיק מהם. הנה, ראיתי אחד. בונה בצבע כתום. אני חושב שבונה את הבית של בובספוג. אני גמרתי. איך אתה ראית אחד? לא יודע. אוקיי, הוא מנסה לבנות את הבית של בובספוג. אני בניתי את הדבר הזה. אננס קטן. לא יודע. אולי נראים את זה קצת. רגע, יש לי רעיון, אפשר אולי ככה. זה נראה כמו הליקופטר. רגע. בינגו. לא. טוב, אני גמרתי. אתה גמרת? לא יודע, לא כל כך, לא יודע. פה אף אחד. לא! רציתי לעשות... אוי! עושה כמוני, אפשר לומר. פשוט אני עשיתי קטנצ'יק. איך אתה רואה כבר מישהו? ראיתי כבר 2. איך ראית? עדיין לא היה את הקטע של ההצבעות. עדיין, אני יכול לראות. אני פשוט מתעופף למעלה. תסתכל, מישהו בונה כאן עץ של אננס. אני לא יכול לעופף למעלה ביניהם. איך אתה לא יכול לעופף? כאילו, זה אומר לי שאני לא יכול לעזוב את המקום הזה. אני יודע, אבל אחר כך אני... טוב. פאק סייק. ווטינג. אוקיי, זה ראיתי. זה הבת של... לא יודע, הבת של וופספוג. זה לא נראה. אוקיי. זה נראה כמו עץ כזה. נראה מוזר. לא, זה נראה כמו חלליל. טוב, זה יפה. זה נראה כמו אננס שלא בשל. זה לא ישר. זה שלי. זה הבת של וופספוג. היית צריך לעשות... לא עשיתי את הבת שלי. בסוף לא עשיתי את זה. אני עשיתי משהו אחר. לא, את זה לא עשיתי. הוא לא גמר. לא, זה בת של בובספוג. טוב. לא, זה... גוד. את זה ראיתי, כן, את זה אמרתי ש... זה איפה אננס? מה, העץ הזה? כן. אוקיי. עץ של אננס. זה לא מה שבקשו אבל. זה שלי. אננס. אומייגאד, למה יש אננס גדול באמצע יער יותר גדול? ואיך הוא הצליח לשתול כאן כל כך מהר עצים? מה הבעיה? אתה עם דשא? לא הספקתי להצביע. את זה... גודי מודי.
מה, למה הוא עושה כאן אף? מה זה? אוקיי, לא יודע מה זה. נשים... ניתן לו את זה. אוקיי, זה בכלל... זה עץ. זה עץ, מה זה קשור? גאון. אם יצר צמר, למה פשוט לא יכול לעשות בצבע קטן או משהו? זה נמצא. אני מקום רביעי. לא, מקום שביעי, איזה באסה. יש מקום רביעי, איזה כיף. סוף סוף השגתי מקום כלשהו גרוע. גם טוב. טוב, אני רוצה להוכיח את עצמי עוד יותר. בואו נעשה עוד אחד. אחרון חביב. כן, אחרון חביב. חביבון. טוב. מה? עוד פעם אנחנו ראשונים? כן. וואי. כבר נכנסים כל כך הרבה אנשים. טוב. אז... אוקיי. טרנספורמר, איך הם... איך? מה זה טרנספורמר? הרובוט הזה שמתחלף למכונית. איך אפשר לבנות את הדבר הזה? איך אפשר לבנות את הדבר הזה? לא יודע. מה, פשוט ליצור מכונית ורובוט? לא. זה העניין? לא, זה לא העניין. טוב, אני אבנה משהו, לא יודע. למה דברים כאלה קשים? בואו נראה, בואו ניקח... טוב, בואו ניקח את זה. אני לא יודע מה לבנות! וואי, זה כזה קשה. אני בונה מכונית, אין לי כוח. איך אני יכול לבנות רובוט? טוב, בואו נראה מה אני עוד צריך. טוב, בואו נתחיל. לא, אני צריך... יש לי כאן בלוק. אוקיי, קודם כל צריך גם גלגלים, שזה... זה, נשתמש בזה. כגלגל. עוד גלגל. 1, 2, 3, 1, 2, 3. לא יודע מה הקשר, אבל בסדר. יש כאן חצוי. בלוק חצוי כזה. ניקח את זה. קרוץ. שים ככה. למה אפשר פשוט לבנות טנק או משהו אחר? לא יודע. זה נראה יותר כמו איזשהו, לא יודע מה. גלס. וואי, איזה? ואז... עוד 2 דקות. טוב, יצא לי משאית. נו, זה טוב, כי הדמות הרשת היא משאית. לא מה שרציתי, אבל בסדר. אוקיי, איפה זה?
קשה מדי. Oh fuck, I don't have any time. רציני, אין לי זמן. טוב, לא הספקתי כל כך הרבה, אבל לא יודע, עשיתי איזה משהו. אין לי זמן. בניתי, לא יודע. הפון, אוי לא, לא! הפונצ'יק. לא! לא הספקתי. וואו, זה יפה. או, זה בדיוק דומה. בדיוק. זה בדיוק דומה. מי גאד. מה זה? זה שלי. זה שלך. מה זה אמור להיות? לא יודע, איזה... זה רכב שהפך למשהו. זה כאילו רכב שהופך לרובוט. מה זה? אקדח? לא יודע, זה רגליים שלי. לא. לא יודע. נו, זה מה שאמרתי, שאפשר לבנות מכונית שהופך לרובוט. אבל זה לא רובוט ריק. זה פשוט רובוט ומכונית. לא. מה זה? זה לא יודע. נו. זה שלי, לא הספקתי לבנות. מכונית. לג'נדרי. אני נוסע לעצמי פה. לא יכול לתת לעצמי? לא. אני מקום שני, איזה כיף. מקום שני. ואתה מקום שלישי. באמת? כן. וואי! איזה פוק. אני חושבת שאני אהיה מקום אחרון או משהו בערך. איך פתאום קיבלתי 196 עם... וואו, יש לי 1400... וואו, מקבלים על זה מלא נקודות, כאילו מלא פונט. בפעם הקודמת שהייתי מקום שביעי קיבלתי 200, איך פתאום קיבלתי 100? טוב, אז במה אתה רוצה לשחק עכשיו? survival games. טוב. פאק. איך דווקא עכשיו שמקום שלישי אני קיבלתי 196? ניקח את השחוט הזה. טוב. וואי, איזה לאגים, יש לי קצת לאגים. survival games. אז עושים טים, כן? כן, טימי, אומייגאד. טוב, איפה אתה נמצא? אין לי כל כך הרבה קיטים. יש לי קיט אחד. קח את זה. וואי. הנה אתה לידי נראה לי. כן, אתה לידי. כן. יש בלון בלדף שלי. טוב. איך עשית את הסקין הזה? סתם עשיתי. מצאתי אחד ופשוט שמתי בלון מאחורה וזהו. 5-4. כאילו, תברח, אני אקח לנו את הדברים. אוקיי. אני פה במפל. אם אתה לא רואה מפל. צילו! די להרביץ לי. וואי, זה לאג. הנה, אתה בא אליי. כן, בוא, רוץ. אין שם כלום בכלל. רוץ. אוקיי, איפה אתה? בוא. קח קסדה. איפה? הנה. תודה. אוקיי, רוץ. נרוץ. אנחנו צריכים חרב או משהו. יש כאן בית. בוא מהר. איפה הכניסה לעזאזל? מאחורה, הנה. לא. הכניסה אמורה להיות מלמעלה. לא, הנה הכניסה. מהר. אין פה שום דבר. או שיש פה. או, קיבלתי את הקיט שלי, יש לי קסדה מגולד, אבל... יש לי קשת. אתה חושב שזה שווה? כן, תחליף. אבל זה קסדה של גולד נגד... נו, עדיין, זה יותר טוב. יאללה, בוא. יש לי חרב מעץ. יש לי קשת. טוב, איפה אתה? מצאתי בשביל מגפיים, וחרב מעץ ובשר. איפה אתה? רוץ! באים אלינו! הוא כולו משוריין. אוי לא, אני מת. מתת? כן.
פאק, יש לו סטון סורד. פאק יו. איזה ברייסים. טוב. אוקיי, עוד הפעם. וואי. זה לגים בטירוף יש כאן בהתחלה. קח שלי קצת. לא. מה? איך? מה? לא, זה כאילו... מפה ישנה יותר. לא, אני כאילו ראיתי שיש שם 14, כאילו למקום לשנינו, אבל... אוי, איזה לג. נראה לי הפעם אני אהיה עם חצים, יותר טוב. טוב, בוא נצא, יש פה רק 2. רק אנחנו. לא, טוב, אל תצא. כבר יש פה מישהו. 4. ואז 5, ואז 6, ואז 7, ו8, ו9. בופ, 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 9. אוי, סקין מגניב. טק טק. מה? איפה אתה? איפה אתה? אני לא פה. הנה אתה. תביא לי את הבלון, חביבי. אבל יש רק אחד. מה אכפת לי? תביא לי אותו. אכפת לך? לא. בטח שכן. לא נכון. בטח שכן. לא נכון, תביא לי. בטח שכן. תביא לי 3, 2, בטח 1. שכן. יאללה, בטח שכן. התחלנו. טוב. אוקיי, ריינדום. חצאים. אני בחרתי בחצי. טוב, אני אקח את זה גם. הנה אתה ממש לדעתי, זה טוב הדבר הזה. טוב, יש מאחוריך צ'סט, תסתכל. שם. אתה רואה צ'סט? נו. אז לך לשם, אני אלך כולם לפה. מסתכלים עליה. פאק. פשוט אני אלך לאן שכולם מסתכלים, וזהו. תפוח זהב. פאק. אתה לקחת? כן, ארמור. אומייגאד. אוקיי, יש לי קסדה. וחולצה. קצת חצים יש. גם לי יש. איפה אתה? הנה אתה, אני רואה אותך. בוא. גם יש לך חולצה? אז זה עם הטלפונים. רגע, אתה עונה? טוב. אוקיי. נו. יש... פאק. רוץ. עוד מעט מביאים לנו את הקיטים, זה טוב. וואו, זה עוד מלא זמן. מצאתי צ'סט. אין צ'סט, אין כלום. מצאתי. מה? כאילו, אין שם כלום. ריק. איפה אתה יודע? איפה אתה? מה? לאן אתה הולך? לא יודע, לשם, איפשהו. בוא. בוא נלך למקום הפרקוריזם הזה, סתם. בוא נלך לשם. פאק. נו, אני כזה גרוע בפרקור. פאק. יש שם מישהו עם סטונסורד. רוץ. יש לי את הקיט. יופי. איפה הוא? פאק יו. אלון, אתה מת? לא. כמעט. איך אני אבל גם לא... פגעתי בו. גם לא יש חצים. פאק הרג אותך. אני אסתכל עליך איפה אתה פאק, אני מנסה לראות בו דרך המים. לא, פגעתי בו? נראה לי שכן. פגעת בו? יש פה לא 2 חיים, אתה עומד להרוג אותו. הרגתי? בורח. לא, אתה עומד להרוג אותו. אתה יודע על הפוש חברי. מאחוריך. מישהו עם חיים מלאים. פאק יו. סטונסורד! פאק! טוב, יוצאים מזה. לא היינו טובים. חנובים. אז מה עושים? עוד פעם, לא. סקייבורס. אבל עוד פעם מפסיד. זה לא אכפת לי. וואי. נכנסת? אני לא יכול, כאילו השארת מלא. מזל. טוב, אעשה סולו. מה אני אגיד לך?
פאק יו. טוב, קאוואבנגה. טוב, וואי, בום. אוקיי, בוא נראה, טה. נכנסתי. רק שתגיד שאתה יכול להיכנס. נכנסתי. יש. אנחנו שניים הראשונים. טוב, זה הבית שלנו מהיום. טוב, אני מכבה את המזגן. פרצו לנו לבית. תסתתר. אני מכבה מזגן. טוב. לא, התחלנו. אלון? התחלנו. טוב. התחלנו. טוב, אני פה. מצאתי בשבילך סטון סורד עם שרפנס 1. טוב, יפה. מה יש לך? פיקקס מדיימונד. הנה היא. קח קצת XP בשביל זה. אני לא יודע אם אני אצטרך. לא, יש לנו שולחן כישופים. שם רחוק. יש, איך? טוב, תן לי. נתתי לך, נו, שים את זה. אני אתחבא קצת בפינה, אל תתקרב אליי. טוב, יש לי 6, אז אני אשפר לי את הנעליים. בוא נחפש את 6. גם לי יש 6. 4, 5, 3, 6. פרוטקשן 1, איזה גרוע. Unbreaking לפישינג רוד. לפישינג? כן. למה? מה הבעיה? יש לי... נכון, אין לך דיימונד. טוב, בוא נעלה למעלה או ש... טוב, בוא נשתלט על המקום הזה. אני לא חושב שיש שם מישהו. פספסת פה תיבה, היו שם 16 סטייקים. נו, למה לקחת את האוכל? אנחנו לא משתמשים. למה לא? אי אפשר להיות רעב פה כמעט. אבל כמעט. אם תצטרך אוכל לתת לך. אז תיקח. טוב, יש שם... תיבה לקחו. טוב, אומייגאד! מצאתי בשבילך דיימונד סורד, אבל נעלמה. אוקיי, בוא נבוא אליו מהבקשופ. you think you can kill me? Oh fuck. יש לך חוץ וקשת? הרג אותי. הרגת אותו? בבקשה תגיד. לא, הרגתי. אני מת. טוב. אפשר ללכת. יצאת? כן. נכנס. נו. אי אפשר. לא יודע, זה לא נתן. הנה, זה נתן לי. טוב. יופי. טוב, נראה שזה וזהו. וזה יספיק להם. כן. וואי, נפלתי. טוב. אתה תלך למטה ואני למעלה. אבל למטה אין תיבות. יש למטה. יש רק תיבות. וואו. אתה יודע, קיבלתי 2 חרבות מיעלום. פאק. אני אתן לך. יש לי... יש לך דיימונד סורד? לא, אין לי. קח לי את זה. יש לי אחד עם שרפנס. אחד. אוקיי, בוא נלך למידל. וואו, זה ממש אינסיין. תחפה עליי. תגיד לי אם באים או משהו. אוקיי, פה אפשר ללכת לבד. אומייגאד. לא! מה קרה? אז שמת לב שיש בלוק מתחת. טוב, מזל שיש לך את השרפנס 1. טוב. מלא, נפלתי. גם אתה? גם אתה לא שמת לב שיש בור מתחת. טוב. זה היה קצר, אז בוא נעשה עוד אחד. מה? לא, אנחנו מצלמים כבר 33 דקות. באמת? כן. טוב, אז תערוך את זה. תחתוך כמה קטעים. כל הקטעים שלך. מה לא? טוב, נראה שנספיק. טוב. מקווה שנהנתם, תעשו לייק וקומנט. יאללה ביי. אל תעשו